בדרך כלל אשפוז וכפייה מגיע אחרי פנייה של בן משפחה, אבא, אמא, אח, אחות. זה נעשה בכתב, במכתב מנומק לפסיכיאטר המחוזי. פסיכיאטר המחוזי לפי החומר הנאמר מחליט, בודק, לראות אם לאשפז ישירות או להוציא את מה שנקרא צו להוראת בדיקה, שזה מה שנקרא בתור עוסק לפסיכיאטרית, שלפיו מוחלט אם לאשפז או לא. בדרך כלל מדובר בתופעות של חוסר שינה, אקוטי, סיוטים, ביוטים, חרדות למיניהם, התפרצויות חמורות של ידי חרדות, פחדים, אלימות בבית, אלימות במשפחה, אלימות ברחוב, חוסר יכולת להתרומם ולחזור לנהל חיים תקינים.